האפקט הראשון שאנחנו נוסיף זה בעצם את הדם. נזיז את זה בעצם למתי שהוא יורה בעצמו. משהו כזה. נמצא מצד השני. עכשיו, בעיקרון מה שאתם רואים, יש שהרקע הזה הוא קצת יותר כאב, אדם די בהיר. עכשיו אנחנו נשחק קצת עם הצבע. נלחץ על אפקט, נעבור, ברח לי, color correction, HUE, on defect, color connection, levels, נוריד קצת את הבהירות בעצם, אוקיי, וגם פה נשחק בעצם בהירות, נראה קצת יותר טוב, אפשר עוד קצת. אני חושב שזה בסדר גמור. אוקיי, עכשיו אנחנו נוסיף בעצם את האפקט של הירייה, ירייה זה. אוקיי, נזיז אותו לכיוון חובה, משהו כזה. עכשיו זה נראה כאילו זה בבלגן. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשתמש בעצם באיזשהו אפקט שיעביר לנו את זה, יראה קצת יותר מוחשי, יותר אמיתי, שבעצם הירייה בתוך הראש ולא מלפניו. עכשיו נעשה אפקט, טרנזישן, ונבחר בעצם ב-Linear Wipe. ב-Linear Wipe אפשר להשתמש בהגדרות האלו, אני ראיתי אותם הכי נכונות. מינוס 90 פה, מאוד חשוב, ואת הפדר ל-30. אוקיי, זה נראה קצת יותר טוב, אפשר אפילו לשפר את זה קצת. אוקיי, הנה. כבר נראה יותר טוב, אפשר לראות אפילו את הסרט ממש. אוקיי, כעיקרון בסרט של הפיצוץ יש עצמו גם עשן. מה שאנחנו נעשה, אנחנו בעצם נציג את אותו עשן. בשביל זה אנחנו נסמן פה שעון, נסמן את הסטופ קלוק ונעבור פריים אחד אחרי שהפיצוץ קורה ונשנה בעצם את ה-completion ל-0. אז הנה אנחנו כבר רואים, יש פה עשן. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו בעצם נשנה את ה-parent. הנוהל שהעשן גם יזוז בעצם עם התמונה ולא ביראה כמה שיותר אמיתי. וזה הכל כעיקרון. אפשר גם, הוספתי פה משהו שמצאתי, זה בעצם ירייה של אקדח. אפשר בעצם להוסיף. וכעיקרון אפילו בגלל שזה כביש, אפשר אפילו להוסיף קולות של רכבים, כביש סואן. אם אתם מוסיפים את זה, אז בעצם להחליש קצת את האודיו למינוס 20, ואפשר אפילו גם את הקול של הנפילה של הגוף. נראה. אמור להיות בערך כאן. וזה הכל. זה בעצם המדריך, אני מקווה שנהנתם. אם יש שאלות, אל תהססו לשאול.